חברים, התחלתי פה חלק 2 של הסרטון, כי הוא היה מאוד ארוך. יש פה דווקא דברים נחמדים, מה שקרה בסרטון. אז בואו, אני לא אגלה לכם ספוילרים על הסרטון, כאילו, השגנו מה שקרה, ניסינו להשיג גרם הרם, אבל לא הצליח לנו. אבל יש פה נראה לי עוד אנשים דברים טובים. אז יאללה. אני מצטער אם הפרק הוא ארוך רצח, כאילו הפרק הקודם היה מאוד ארוך, אז סליחה, מתנצל. פשוט כל פעם שרציתי להפסיק את הסרטון נכנס מישהו אחר, אז החלטתי שאני אעשה לכם חלק 2, אז חלק 2 יעלה יום למחרת, כאילו חלק הזה כאילו עלה יום אחרי הסרטון הזה, אז יאללה. גרמרה מה שקרה. גרמרה דום דום דום. זהו הטרוויס סקוט הזה. שמתי טרמפולין, נכון? עכשיו שמתי. כן. יואו, אשכרה גרמרה, אני עדיין בהלם מהסרטון הראשון. טוב, יאללה. בואו נתחיל. איפה הטרוויס סקוט? איפה הסקינים הטרוויס סקוט? אני רוצה להחליף איתו מקום. הנה הוא. הוא ורד, כבר שמים לב עליו. קו! בום, אח שלי! לא! לא, לא, לא! אח שלי, אבל למה? למה עשית את זה? איזה חמור. סליחה על המילה הזאת. אבל למה שתעשה את זה? יואו, נו באמת עכשיו. טוב, לא נורא. למי שאומץ היום לצאת, כאילו להיכנס עם גרמרה דום דום דום, עם לא יודע, עם גרמרה, עם לגרנדה קומבינה, כאילו יצאתי עם מלא אנשים שנכנסים עם גרמרה ולגרנדה. אפילו הצלחתי פעם אחת להשיג גרמרה גולד, אבל מישהו דפק לי על סקאר. מודה, יצאתי חתיכת גרוע, אבל בסדר. יאללה. נראה, פשוט נפתח עוד, נכנס פה מישהו. בוא נראה. בייס יש כמות ריק. ביו כמוני נראה לי. יאללה. נראה לי גם הטרוויס סקוט עכשיו יצא. נראה לי גם הוא יצא עכשיו. כן, הוא גם יצא. טוב, נראה לי לא יודע מה לעשות האמת, כי אני רוצה לסיים את הסרטון עכשיו כי הוא קצר כי הוא קצר מאוד, אז נראה לי שאני אוסיף אותו לסרטון הראשי. נכנס פה עוד מישהו, בוא נראה. אולי הוא יהיה פה. נכנס פה עוד 2 אנשים. נסו פה עוד 2 אנשים. בייס. וואלה, לא! בייס 3 קומות נראה לי ריק. כן. למה עשיתי? לא, רגע. יאללה, בואו ננסה להשיג פה כמה דברים. יאללה. שים לו פה טראפ. יואו, יש לו לוסור קלריטוס. ובאם, אח שלי. אני אקח את הלוסור קלריטוס. לא, נו מה? באמת עכשיו הוא שם לי את החר הזה? זה... באמא שלו? סליחה? לוסור קלריטוס. לא, אל תיתן לי עכשיו קפה כי זה מה? לא, נו אבל זה טוב! סליחה על הצעקות. שלי. נו, וואי, בגללו. יכלתי עכשיו להשיג לוסור קלריטוס. איזה באסה איתו. טוב, לא נורא. יש עוד הזדמנות. אף פעם לא מוותרים. יאללה.
פה מישהו עם... טוב, נראה לי שגם הוא יצא. גם אם הוא עם הלוס... רגע, אם אני ארים לו את זה, הוא לא נראה לי יצא. רגע, איפה זה? לא, את זה. איזה? Los horcaleritos. וואו, אין לו אומץ עכשיו לצאת, הוא בחיים לא יצא עכשיו. עכשיו הוא יבוא. Los horcaleritos. Los horcaleritos. הוא רוצה לצאת, רואים עליו כבר שהוא רוצה לצאת. עוד פעם. Los horcaleritos. איזה בן אדם חופר. הוא סיים את כל הטראפים? לא סיים הכל דווקא. מה, הוא עכשיו שם לי את זה? לא! לא. טוב לנו. Los horcaleritos. לא נעים. וואי, יש פה מישהו עם סטי פטי פוף. אבל אני מת להשיג לכם איזה סיקרט או משהו. אני חייב איזה סיקרט להשיג בשבילכם. חייב. לא, אח שלי, לא. יש לו עמד על הטראפ. שלי זה בבקשה, לוס הורקלריטוס. אני רוצה להשיג את זה בשבילכם. לא. אני אקח את זה על אותך ולחמתך. מי שמאמין לא מפחד. יאללה, מי שמאמין לא מפחד. וואלה, הוא רוצה בכוונה. וואלה, למה לא קניתי את הקפוא הזה? לא! Los horcaleritos. וואי, לקח, כאילו, בא עם קפץ עם זה. נו! יופי. סוף סוף תהי קצת בטראפים. Los horcaleritos. עכשיו אני שמחה. לך לטראפ. לא, נו מה? למה לא מצליח אבל? למה לא מצליח? Los horcaleritos. אני יודע שזה די עושה לכם כאב ראש נראה לי. יאללה. נראה לי שזה יעשה לכם כאב ראש. סטי פטיפוף. וואי, הביס של סטי פטיפוף פתוח. הוא פתוח, נו! הוא לקח את זה. יכול להיות שהוא מספיק לקחת את זה? נכנס פה מישהו עם דברים טובים והביס שלו פאקינג לידי. וואי, ולא שמתי לב לזה אפילו. וואי, מה יש לו בקומה למעלה מעניין? רק שלא אשים לב שזה... אוקיי, הוא כן שם לב. אני אשים לו טראפים. אני פשוט אשים לו טראפים. 5, 4, 3, 2, 1. לא, רק לא. תעמוד... יש! לוס הורקלריטוס. Los horcaleritos. לא! כן, אני משיג! כן, השגנו את זה, חברים! הצלחנו להשיג. בוא נראה את הביס פה לידי. אוקיי. נחמד, ביס נחמד דווקא. אבל לפחות הצלחנו סוף סוף להשיג לוס הורקלריטוס. וזה כמובן הולך אליכם. נשאיר את זה בינתיים אצלי בבייס. בוא נקווה שאף אחד לא יתקרב אליי וינסה לעשות איזה תרגיל או משהו. בינתיים אני אקח את זה, אשים לו פה טראפים. אני אנסה להשיג את הסטי פטיפוף.
ballerina, איפה הוא אפילו? נשים טרמפולינה? לא, הביס שהיא דווקא לידו, אז לא צריך. קצת לידו. אני אשים לו טראפים. אוקיי, זהו. לא, זה לא. נו, מי בא על הבייס הזה? יש! este patipo, רק שהייתי לי סתירה משהו. יש! לא! הוא שם לי טראפ! רגע, לא, הוא שם לי טראפ, נו, באמת! אני אנסה לקחת לנו. בוא'נה, בטח כולם עכשיו יהיו על הבייס לו. גם אני. אל תהיו וואי, 50, וואי, אני מפחד שיעשו לי איזה תרגיל כמו שאני עושה להם. מה, איפה הוא אבל? נראה לי שהוא פה. הוא שם בכוונה נראה לי את כל הטראפים האלה. ואח שלי, יאללה, תהנו. לא! תהנו, תיקחו, יאללה, תיקחו. תתחילו לקחת. מה לפני שיסגרו הבייס? אני אקצה, כנראה... לא, הוא רוצה לעשות לי משהו, אז בגלל זה אני אצא עכשיו. ונראה לי חברים, זהו, נראה לי סיימתי את הסרטון עכשיו. זכיתם בסרטון בחלק הקודם בסטי פטי פוף, בטרלר או טרללה ועוד משהו נראה לי. ועכשיו זכיתם גם בלוס אורקלריטוס גולד. אז חברים יקרים, זה היה החלק 2 שלנו להיום. והחלק הזה יעלה אחרי החלק הראשון, כאילו יום למחרת. אז יאללה ביי!